הוא לא מקבל, הוא לא מקבל. לאט לאט, חבר'ה, לאט לאט. כן, גבר, כלב טוב. כלב טוב, גבר, יש פה? תדיק אותו, נראה יותר טוב. הוא קליניקה עוני, נתנה לו כבר. כן, כלב טוב. עלה עוד סיבוב. כן, טעים, נכון? כיף. הנה, תכף עולה. בואו לא נדבר ואז הוא ייכנס. איזה נחו יצא. זיין אותה במותן. גבר, אתה לא יודע לזה. נו, מה אתה גנוב? איזה בושות עשית. הוא לא גמר אבל, הוא לא גמר, הנה תכף הוא בא לה לריפי. תן לו איזה מובך מכל הטלפונים, מכל המצלמות. הוא לא יודע שזה טלפון בכלל, הוא מבחינתו רק תות מול העיניים, מעניין אותי. אני צוחק. אסור רק להגיד את השם שלו. כן, בולי רוצה? בואי, תעשה לה בואי. חמוד, זה קטן הוא. הנה ריפיל, טוב, בראש, כן, בא לי עלייך. על השולחן הוא מסיים אותה, איפה שהיא, תופס את הפינה כאילו. לא, אבל למה הוא בא לה מהצד, איזה דביל. זוהי שעת הכרעה בתולדות האומה. אנחנו מפריעים להם, מה? קיצור. כלבים, מה יש לכם? נכון, תכלס, אין להם את המודעות. לרכז את המאמצים. תראי איך הוא לומד ממני, בדיוק את העבודה. פו, קצה, ליטוף. כן, אחי, הוא יודע את העבודה. בולי המפגרת, עכשיו זה לא זמן למשחקים. לא, אל תדאגי, יש לו לילה שלם פה, אני משחרר אותו בראשון. נלקחו ההחלטות החוקתיות. אבל מאיפה יוצא לו הבולבול? זאת השאלה. לא, יוצא לו משם איפשהו, ראיתי ורוד, ראיתי. טוב, נחכה לסיבוב שני כבר. לא, הנה דווקא נראה לי עכשיו בסיבוב שני. מה, יש מצב בזווית הזאת? הם עושים מיסיונרית. כן, יש מצב כלבים לא יכולים לעשות מיסיונרית. היא הבינה שזה לא ייכנס. אם תראו אותה ככה על הבטן. מה פתאום, הבני אדם יגנו. דופקת מיסיונרית. אין מצב, מה פתאום. בונה, חן הם הכלבים הכי דומים בארץ במצלמה. ידעתי, למה ננעלתי עליך? איזה מפחיד זה? בחיים לא ראיתי כלב שדומה לו. כל הפקיניזם חוערים כאלה מגעילים, אחי. באמת, תראה את זה? נותן בראש. כן, שים לה. נותן לה מי? בזווית או בזווית? כן, הוא בזווית. נראה לי. לא, עוד פעם הוא ברח למותן. למה? למה אתה בורח למותן? איך ייכנס? בוא נספר לה את הכוס, נעשה לו שיהיה לו קל. לא, הוא... ליד מסוגלת זאתי. לא? אני מבקש מכולם. תכל'ס צריך להוריד שם נראה לי את הזנב, או לפי מי שיתפוס את הזנב, 2 ספר רגליים. ישחקו, הם יכירו. אין לי ספק שהשער... לא, הוא גמר, אבל הוא לא מכוון, אתה מבין, הוא מטומטם. מה גמר? גמר כבר 40 פעם נראה לי. די, לא יכול להיות. הוא לא גומר מלא פעמים? וקבענו את מפת יוד, איך הוא שובר אותה, איזה חמוד. רוב הדרישות. בולי בשיא שלה. ללוח הזמנים הארוך. בולי, אבא ואמא לא מנקים לך את העיניים, אני אנקי לך עוד מעט. חנועה לא, זה לו. כבר אין לי עצבים. שיח נוסף. תראה, במיסיונרית. איזה יפה זה, יאללה, זה כזה יפה לראות את זה. חנועה לו. אני מחויב לעשות... תראה, הוא יוצא, דופק 2 לשון, חוזר. איזה השקעה. תראה, מזיזן את השולחן, בואי, המושפעת, בואי. בביצוע... כן, והוא דופק אותה. במהלך השיח שקיימתי עם תנועות האופוזיציה. עכשיו שם לו אותו בפה, איזה כלב טמבל יש לי. נראה לי הוא מחפש את זכור, לא משנה, באוזן, בפה, בכוס, לא משנה. שיהיה חור. הוא מבחינתו משהו עם חיכוך. איזה רעשים יצא. איזה פרצוף של אני קרוב. בוא לו מדי. הנה זה מתלבש. כרטיס לשם. קשור אחי, אני